גם דרך הקבע. יש שוב. השתגעת, תמיד טלפון מהר. יש חתימה. פספוסי, התוכנית הבאה ברשת. זה לא יכול להימשך ככה. עוד ערב של פעמיים בין. אובג'קשן. ההתנגדות נדחית. ב-7:25 פרק. פיצוץ שחבל על הזמן. וב-8:30 פרק. פיצוץ שחבל על הזמן. חמישים פעמיים בין בערב אחד. מחר, את בת 18, את חילונית, ואת רוצה להישאר בבית. איך תקבלי פטור מצהל ב3 דקות, בחסות הרבנות בתל אביב. מחר, 9:15, עובדה. חג שמח, לרשת. פספוסים, תוכנית שלא מפספסים, יגאל גילון. שלום, תודה לכם כאן, תודה לכם כאן באולם, ושלום לכם ותודה שאתם גם איתנו בבית. חג שמח, חג חנוכה שמח. היום יש לנו באולפן נס חנוכה, כי היום כאן באולפן אנחנו מנסחים הסדר קבע בין הישראלים והפלסטינאים בניצוחו של אחמד טיבי, בן כספית ותדהמתו של עמנואל רוזן. בשבוע הבא יש לנו הגמר הגדול שלנו. אנחנו נראה לכם תזכורת היום של תשעת הקטעים שכבר לא לגמר. נבחר את הקטע העשירי שמצטרף אל התשעה. נספר מה הפרסים לכם, הצופים ולמתמודדים. ונתחיל עם אוסף של פספוסים שקשורים בחג המולד הנוצרי. ככה חוגגים בעולם את חג המולד. אחרי הפרסומו הודיעו כאן בן כספית, עמנואל רוזן ואחמד טיבי למתיחה המדהימה ביותר לכולם. חזרנו ואני מתכבד להזמין 3 אנשים שעשו דבר מדהים. אנחנו נזמין את דוקטור אחמד טיבי, בן כספית ועמנואל רוזן. איזה כיף, האמת שצילמנו את זה נורא נורא מזמן והרבה חבלי לידה, והנה מצאנו הזדמנות לכבוד השנה החדשה, אולי אנחנו נבשר משהו. עכשיו, בן ועמנואל, אתם חברים הרבה שנים, לא כולם יודעים, אולי תספרו 2 מילים על החברות שלכם, ממתי? מבית ספר התיכון, הרבה מורים זוכרים אותה לרעה, 20 שנה ביחד. כן, ואז החלטת, מה פתאום לעבוד על החבר הכי טוב שלך? קודם כל אתה החלטת. אחרי שעבדתם עליי, החלטת נכון. שהגיע תורו של עמנואל. לא, עבדנו עליך, אמרנו, תבחר לך עכשיו. נו, אז את מי אני אבחר? את מי שהכי קרוב, בחרנו את עמנואל, חשבנו על הרעיון,
שיתפנו את אחמד, והגענו... אני חייב לומר שבן ואחמד, אני מרגיש על ידכם כמו צדיק. תשאלו למה? למה? כי צדיק מלאכתו נעשית בידי אחרים, והפעם עשיתם את כל המלאכה. איך רקחתם, מה רקחתם, למה רקחתם, לפני שנגיע אליך, עמנואל. החלטנו לבנות סקופ ענק לעמנואל, וסקופ ענק בתקופה ההיא, דוד לוי היה שר החוץ, זה בעצם את השלום בין ישראל לפלסטינים. הסכם שלום, הסדר הקבע, לתת לו ביד, ואז קודם כל לראות איך הוא מגיב, זה בעצם דבר שקורה לעיתונאי פעם בחיים, פעם בדור. אפשר לפרוש אחרי זה. ואחרי זה ליצור בינו לביני קונפליקט, מי ייקח את זה? שנינו נמצאים, לי יש את מעריב, לא יש את חדשות. בוא נסביר את השעה, השעה היא רבע לשבע בערב. רבע לשבע, בעוד שעה בערך יש לו מהדורה, ולראות מה יקרה. נכון, אחמד? הוא הגיע אליי בן, אמר, תשמע, אנחנו רוצים לתוח את עמנואל רוזן. אמרתי, עמנואל, קורבן אידיאלי. למה קורבן אידיאלי? הוא עשה לי את המוות כמה חודשים לפני כן, כמה וכמה פעמים. והוא הציע את הרעיון של הסדר קבע. אמרתי, בסדר, חשבתי שזה קל, ילך מהר. מי באמת ניסח את ההסדר? אתה לא יודע איזה מריבות, כאילו זה באמת... אני התחלתי להגיד לו ירושלים, הוא התחיל לצעוק, בוא נשחרר אסירים, חמאס, מה פתאום, ערפאת לא הסכים לזה בחיים. ואז כל הזמן הוא מזכיר לי... ההסכם הגיוני דרך אגב, זה שניסחתם? תכף נשאלתי מנו. כן, אוקיי. ואז כל הזמן הוא אומר לי, אחמד, אבל זה מתיחה, תירגע, כי נכנסנו לשלב של ויכוחים רציניים תוך כדי. עוד רגע והיינו נוסעים לוואי פלנטיישן, ברצינות. מישהו אמר לי שם, אני לא זוכר מי, אני לא רוצה להאשים, שזה באמת יהיה ההסכם הסופי. אני לא, לא, אל תבני על זה. עמנואל, הגענו אליך. איך זה מהצד שלך נראה? זה באמת מאוד נדיר. למרות מה שחושבים על התקשורת וכל הסרטים בטלוויזיה שאתה בא, יושב מולך מקור, לא רע, ונותן לך את הידיעה בידיים, את ההסכם מנוסח וחתום. אני עובד 20 שנה בעיתונות, זה עוד לא קרה לי. בן עובד לא פחות ממני, זה עוד לא קרה לו. אולי אתה לא יודע, יגאל, אבל יום-יום אנחנו נתקלים בעבודה בעשרות ומאות יגאל שילונים קטנים, שמנסים לרמות אותי ואת בן בידיעות שלא היו ולא נבראו. הסיבות שלך הן לשם שמיים, הן טובות, הסיבות שלהם הן אחרות. למזלנו הם עושים את זה הרבה פחות טוב ממך, מבחינת הפירוטכניקה, ולכן אנחנו לא נופלים בפח, ולמרות שהתקשורת כמובן עוינת, הידיעות שמתפרסמות בסופו של דבר הן נכונות. פה זה עבד טוב, אני מקווה שהם לא ימדו ממך. לזכותך ייאמר שהיה איזה קטע שעבר לך בראש, ושאלת אם אני לא באזור, אבל מהר מחקת את זה. גם הבאנו מקור אמין, כי אחמד טיבי לא מטעה אותנו, ולכן לעמנואל היה קשה לא להאמין. באמת, מדובר בתופעה שאין כמוה הרבה, מהניסיון שלי לפחות, כשטיבי אומר משהו, בדרך כלל לא אומר. אבל כשהוא אומר משהו, זה בדרך כלל נכון. וזה לא קורה עם הרבה מקורות, וזה, אני חושב, אולי בלי שאפילו אותה ידעת, תרם להצלחת העניין. ואשתך גם שיתפה פעולה. העניין עם המפתחות, שלא מדלג הרגע מה, היה פרט מאוד חשוב. קיבלנו את דרך רק רמז, קיבלנו את המפתחות של המכונית של עמנואל ליד, והשתמשנו את זה ברגע הצורך. אחמד, אתה נהנית? מאוד. קיבלת אישור למה שעשית? לא, לא, אני סוברני למתוח את עמנואל רוזן מתי שאני רוצה. זה מה שאתה רוצה. כן, כן. יגאל, בוא תצא בקריאה מכאן לנתניהו וערפאת, שיאמצו את ההסכם הזה, יחתמו עליו. אז בשם שלושתכם אפשר לצאת לקריאה הזאת? לא בשמי, לא בשמי. זה ממש לא יהיה רחוק, שאם וכאשר זה יהיה... כי זה נשמע לך הגיוני, ראיתי על הפנים שלך שזה בערך מה שיהיה. זה הגיוני. מה באמת עם ירושלים בהסכם שלך? רבתי עם בן כספית המון בנושא הזה. הוא ויתר. במציאות, במשא ומתן במציאות הישראלים מוותרים. הוא אמר בשביל יגאל שילון. בשביל יגאל שילון, קח את ההתנחלויות אפילו. יפה. אנחנו אמרנו מספיק, אנחנו נראה. אני מאוד נרגש כי עשינו פה משהו חצוף ביותר. המתיחה על עמנואל רוזן, בבקשה. לא יודע, הוא לא אמר לי עם מי דיבר. אני לא סומך, אתה מבין, אני עדיין לא סומך. אני צריך להודיע לך מראש, בקיצור. הלו, הבוס קרא את נחום? הוא עשה ממנו קציצות. טוב, ידידי, שלומי טוב. איך תהיה הנקמה? איך תהיה הנקמה?
אני מקווה שאני אעזור לך בנקמה, למרות שבן כבר קיבל את שלו. הנקמה כלפי טיבי יומיומית, לא צריך משהו גדול. אגב, הצמר גפן שהיה כאן, הוא לא שם לב, זו הייתה אוזנייה שאתה... אל תגלה את הסודות שלנו, אחמד. אם אתם רואים מישהו עם צמר גפן באוזן, זה חשוד, אבל יש גם אנשים עם דלקות אוזניים, אתה יודע. רק שתבין, העניין של האוטו זה לא הצגה, זה עיתונאי שיש לו ידיעה, הוא מוכר עוד כמה דברים שאני לא אזכיר פה חוץ מאשר את האוטו שלו. אבל מה שאני נדע, אני רואה את זה פעם ראשונה כמובן, אני נדע מהאדישות. זה באמת ידיעה ששווה משהו. לא, היו לך כמה תפיסות פנים מעניינות. כן, אבל אני לא מתנהג כמו אחד שהולך להיות העיתונאי הכי גדול בעולם חמש דקות אחרי. זה קצת מדאיג. מדאיג, אה? מדאיג. צריך לחשוב על משהו יותר מסעיר. 100%. אנחנו נשתדל יותר, ועכשיו אנחנו נשתדל להעניק לשני הכוכבים, בן, לך כבר יש פסלון, לאחמד ולאימנואל, שני פסלים, ותודה רבה רבה. תודה לך מגיע, כי עשית עבודה חלילה, גם לך תודה. איפה אתם גדולים? אנחנו בענייני הגמר, בשבוע הבא, הגמר הגדול, יש לנו פרסים, גם לכם, גם לקטעים, ואלה הם שלושת הפרסים למקומות הראשונים, למי שיגיע בשבוע הבא, למקום 1, 2 ו-3. הקטע שיגיע למקום השלישי יזכה במכשיר וידאו של מץ, תוצרת גרמניה, מתנת חברת מץ. הקטע שיגיע למקום השני יזכה בטלוויזיה סטריאופונית תוצרת מץ, 29 אינץ' עם היפרבנד, מתנת חברת מץ. והפרס הגדול, הפספוס הנבחר הוא פז'ו 306 XN מדגמי 99 עם מנוע בנפח 1400 סמ"ק, חבילת תוספות ואחריות לארבע שנים, מתנת חברת דוד לובינסקי בע"מ, יבואנית פז'ו וסיטרואן בישראל. וגם ברדיופון של חברת בלאומפונק, מערכת המשלבת בתוך מערכת הרדיוטייפ מכשיר טלפון סלולרי GSM, וכן מערכת מיגון לרכב תוצרת חברת בוש, מתנת חברת לדיקו. ולהשלמת הפרס, טלפון סלולרי נוקיה מסדרת 5100, מתנת יורוקום תקשורת סלולרי. אלה הפרסים המתחרים, וגם לכם, הצופים, שחכים הרבה פרסים בין כל מי שיתקשר לטלמסר, אחרי שהוא יראה את הקטעים ויבחר קטע, לא חשוב איזה קטע תבחרו, כולכם תשתתפו בהגרלה, ואלה הפרסים שנגריל בין הצופים. שני מעילי אור של ריבה קליין, לגבר ולאישה, מתנת חברת ריבה קליין. שואב אבק של מץ, מתנת חברת מץ. מכשיר תמי בר קלאסיק, למים קרים ורותחים, מתנת חברת תמי 4. מערכת שיטורית, לשליטה, מיגון ואיתור המכונית באמצעות לוויין, כולל התקנה, מתנת חברת שיטורית. תנור מיקרוגל של מץ, מתנת חברת מץ. מערכת חדר ילדים של ID Design, דגם דניאל, תוצרת דנמרק, הכוללת מיטה, מזרן, סולם ובילונות, מתנת ID Design, רשת ריהוט ועיצוב מדנמרק. והגענו בשעה טובה לתזכורת, נציג עכשיו 9 קטעים, הקטע העשירי ייבחר כאן עוד מעט ונראה מי הוא המאושר העשירי שישתתף לגמר. הקטע הראשון, מה יש לך? תינוק בברית המילה ובהמואל ברומן עם הזקן, עד שהמואל אומר לו, מה יש לך? הקטע של משפחת פחימה מאשדוד. הקטע השני, ריקוד המכונה, מכונת כביסה מוזרה מאוד שפוצחת בריקוד, מוזר לא פחות, קטע שהגיע ממשפחת קזז בגן יבנה. השני, ריקוד המכונה, ואנחנו עם הקטע השלישי, צרות טובות, משפחת פוקס שלחה אותו, משפחת פוקס מנס ציונה, קטע שמתאר ילד מעניין מאוד בגן, שמתחיל עם שתי ילדות בו זמנית, צרות טובות. הן היו תמיד כל כך דומות,
שבת מיהוד, שכרנו את הקטע, הבטחתם יונה, צוות הוואי במלון באילת, מבצע את השיר המדהים בעברית, הבטחתם יונה על אשן זית, ואחד החיילים כביכול, אחד הבדרנים, מועד מהבמה. משפחת פישמן מצור משה שלחה לנו את הקטע שטו הדרים, ילד קטן שמסתובב בדיר ומסתדר נהדר בין בעלי החיים. שימו לב, ילד מוזר. משפחת נשלן הביאה לנו את הקטע קובה, בחור שנמצא במטבח ומנסה לבשל, והדודה שלו מסבירה לו איך עושים קובה עד שכל העסק מתפוצץ לו בפנים. עוד טיפה אתה מוציא אותם. ואז אני אשים לך את הרשת לידך, נניח. משפחת קהלני מתל אביב הפעם הביא לנו את הרבי המרקד, רבי שרוקד באירוע משפחתי טרנס, רבי כזה אני עוד לא ראיתי. ריקוד מושחת, משפחת חנינייב מנצרת עילית הביא לנו תינוק, תינוק בן כמה חודשים, שוכב במיטה, שומע מוזיקה אלביס פרסלי, רוק בבית הסוהר, והוא רוקד באופן מופלא. רבותיי, בקטע הזה אין עריכה, וזה לזכותו. מבאר שבע שלחנו אידיליה משפחתית. החבר'ה יושבים, משתעשעים על הכיסאות, עושים שם איזה מעשה קונדס, הגברת נופלת, חוטפת מכה בראש, אבל זה כלום. הטקסטים שעפו שם שווים לעלות הקטע הזה לגמר. מה אתם צוחקים? ראינו תשעה קטעים,
לגמר אנחנו זקוקים לעשרה קטעים. אחרי הפרסומות נדע מיהו המאושר שיצטרף אלינו ויעלה אל הגמר. חכו לנו אחרי הפרסומות. ובינתיים נספר ששוב מישהו בסך הכל שלח קלטת וזה כבר מזכה אותי בפרס. עוזי גיל מכפר ויתקין, אתה זוכה בטלוויזיה מצ 20 אינץ' מדד חברת מצ. ואנחנו היום בחנוכה, והיום כל הקטעים שלנו בחנוכה קשורים או בנרות קשורים. בכל אופן, חנוכה זה שם המשחק. מאיר מרימוביץ', שלום. שלום. מאיפה אתה, מאיר? מחיפה. עם מי הגעת? ילדה יפהפייה. עם ביתי, שקד. שקד. ומה הסיפור? אני מבין שהיא כוכבת הקטע. באמת. מדובר מסיבת חנוכה שנערכה בגן הילדים. תוך כדי ביצוע הצגה, שקד חשה צורך לגרד את האף. היא המשיכה לאחוז את הנר בשתי ידיה, היא המשיכה לשיר, והבינה שההצגה חייבת להימשך. אנחנו משום מה היינו בטוחים שלכבוד חנוכה הילדה הצטננה, וקראנו לקטע הזה קשיי נזילות. קשור בחנוכה, ואנחנו עם הקטע השני שלא כך קשור בחנוכה. שלומי בנימין. מאיפה אתה, שלומי? גני תקווה. גני תקווה. זה קשור בבר מצווה שלך? בר מצווה. בן כמה אתה היום? 16. לפני 3 שנים, באתם להדליק את הנרות, ומה קרה שם? סבא שלי בא להדליק את הנר, והנרות נפלו. נרות מאוד מוזרים היו לך בבר מצווה, צריך לבדוק את העניין. הקטע השני קראנו כותל קנים. שהביא את הקטע, טדי פרנקל, מאיפה? חדרה, חג שמח. מחדרה, חג שמח. עם מי הגעת? עם הבן לידור. ומה הסיפור שלכם? הקטע צולם חנוכה שנה שעברה. הילד היה בן 2.5. והוא כן היה מצונן. קצת. היה קצת מצונן. נלך על הנרות ותראו מה קרה בסוף. חנוכה, חג המצוננים. לקטע השלישי אנחנו קוראים אפצ'י. שעשה ניסים הימים אמי. היינו 3 קטעים, קשיי נזילות, כותל קנים ואפצ'י, אתם בוחרים. בני כרמלי הוותיק והטוב, מה התוצאה? בבקשה. הם ביחד, 2-1. 1-3, 1! הילדה הקטנה עם האף. במקום השלישי הגיע הקטע מספר 2 עם 120 נקודות, ואתה זוכה לחבילה של ריבה קליין הכוללת מעיל אור, ג'ינס וחגורה. וגם אתם הגעתם לגמר, קטע מספר 10 דרך אגב, זה הקטע העשירי. אתם זוכרים בחבילת מוצרים של חברת מצ, הכל לטלוויזיה 20 אינץ' ושואב אבק, מדד חברת מצ. תודה רבה.
בשבוע הבא הגמר, כל מה שנשארנו לספר מהיום ניתן להצביע בשתי דרכים באמצעות טלמסר 055-33-1181 וגם דרך אתר האינטרנט שלנו תוקטנו באינטרנט www.netin.com/resht-tv כל המצביעים השתתפו בהגרלת הפרסים עד כאן התוכנית שלנו, השירה תודה לבן כספי, דימן על אוזן, אחמד טיבי ולכל הקטעים ואנחנו נתראה בשבוע הבא בגמר הגדול להתראות יותר ממה שהיה. כאמור, מדובר בעננים נמוכים. גשם באזור הצפון יתחיל בשלב מסוים במשך היום. יכולה נראה באזור הצפון בלבד בשלב זה. דרום, ייתכן גשם מקומי משעות הלילה, בעיקר באזור... אילת, 22 מעלות, כל זאת כאמור, היום בצהריים. יש עוד כמה דברים...